פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בחודש ינואר 2022 הגישו הסיעות החרדיות בכנסת הצעת אי אמון בממשלה בגלל יוקר המחיה ועליית מחירי הדיור. בנאום תגובה הסביר חבר הכנסת אלון טל מיש עתיד במרומז שלא הממשלה אשמה בעליית המחירים, אלא דווקא אלה שמתלוננים, כלומר החרדים. למה? פשוט מאוד. לדעתו של חבר הכנסת, בגלל אחוז הילודה הגבוה, ישנה צפיפות שגורמת לעלייה במחירי הדיור, ועל אחוז הילודה הגבוה אחראים, איך לא? החרדים כמובן. אין לנו בישראל גל התייקרויות, אמר חבר הכנסת. האמת היא שיש לנו עלייה דמוגרפית חסרת תקדים. אל לנו להמשיך לשקר לציבור ולומר שאפשר להמשיך לגדול באופן אינסופי ולהמשיך לפתור את בעיית הפקקים, העומס בבתי הספר, הכיתות הצפופות והעלייה במחירי הדיור. אנחנו חייבים לשנות כיוון, הוא אמר. זה לגמרי בידינו. ואיך משנים כיוון, אתם שואלים? יולדים פחות. איך יולדים פחות? משלמים פחות לאלו שיולדים. לא באנו לישראל כדי להתיישב בלול. אנחנו רוצים לחיות טוב, כך אמר חבר הכנסת בהזדמנות אחרת. 2 ילדים, הוא אמר, זה ברכה. 3 פחות, 4 זו בעיה. אני, אמר חבר הכנסת, נותן הכשר ל2, אפילו 2.1 ילדים. על השאלה איך מורידים את אחוז הילודה, השיב חבר הכנסת, יש 3 דרכים לעשות זאת. העצמת נשים והעצמת נשים. כל השאר פרשנות. אין מדינה, הוא אמר, שהצליחה להוריד את כמות הילודה מבלי לתת לנשים אופק מקצועי מעבר ללהיות אימא. זה יהיה טוב למדינת ישראל, כי גם הציבור החרדי תקוע בפקקים ורוצה לקבל שירות טוב בבתי חולים. את האמת, חברים, למרות שזה גורם לי לחייך באופן אישי, אין לי בעיה עם חבר הכנסת טל. רוצה להאמין שהרבה ילדים זה לא טוב למדינה? שיאמין. מה שמדהים הוא שחבר הכנסת מאמין שהדרך לצמצום הילודה עוברת בהעצמת נשים. למה נשים יהודיות יולדות ילדים? כי פשוט אין להם משהו אחר לעשות, אבל אם נעצים אותם והן יצאו לעבוד, הן תתחלנה להכיר את החיים ואת עצמם, ואז הן תלדנה פחות. אם החרדים יבינו שפחות ילדים זה פחות פקקים, ופחות ילדים זה פחות לחכות בתור, גם הם יתו כתף לצמצום הילודה והכל יסתדר. מה שחבר הכנסת לא מגלה זה שפחות ילדים זה אולי יותר איכות חיים כלכלית, אבל לא יותר עושר. שפחות ילדים זה אולי יותר מדינה, אבל פחות יהודית. שזה אולי יותר עצמאות, אבל פחות בשביל מה. והכי חשוב, שפחות ילדים זה אולי יותר הווה, אבל הרבה פחות עתיד, וההוכחה לכך מופיעה בפרשת השבוע. בפרשת כי תישא, התורה מתארת את החטא הלאומי הראשון של עם ישראל. את חטא העגל שהתרחש 40 יום בלבד לאחר קבלת התורה בהר סיני. שאלתם את עצמכם, איך זה קרה? איך יכול להיות שאחרי שעם שלם פוגש את הקדוש ברוך הוא בהר סיני, הוא עובד לעגל מזהב? נכון שכולנו בטוחים שאם אנחנו היינו עומדים למרגלות הר סיני ומקבלים את התורה מהקדוש ברוך הוא, היינו הכי צדיקים? אז זהו שלא. חטא העגל מלמד שאנחנו כנראה טועים. אפשר לקבל תורה, ואחרי קצת יותר מחודש לעבוד עבודה זרה. השאלה היא רק, למה? מה גרם לבני ישראל לעשות עגל? מה הם חשבו שהעגל הזה באמת הוציא אותם ממצרים? על כך עונים חכמינו זיכרונם לברכה בתלמוד הבבלי. אמר רבי יהודה, אמר רב, יודעים היו ישראל בעבודת כוכבים שאין בה ממש, ולא עבדו עבודת כוכבים, אלא להתיר להם העריות בפרהסיה. במילים האלה מסביר רבי יהודה שבני ישראל לא באמת האמינו שהעגל הוציא אותם ממצרים, הם עבדו לו מסיבה אחרת. הם עבדו לעגל בשביל הנוחות. הם הקריבו את הערכים שהם קיבלו בהר סיני בשביל קצת יותר נוחות ואיכות חיים. הם התאבו לעריות והקריבו את האמונה. הם ביקשו חופש והקריבו את האמת. הם רצו את ההווה ובשביל זה הם הקריבו את העתיד, ויש לכך ראיה.
בתגובה לחטא העגל, הקדוש ברוך הוא פונה למשה ומבקש לחלות את עם ישראל חס ושלום, ורק כשמשה מתפלל, הגזרה משתנה. השאלה היא למה? וכי הקדוש ברוך הוא באמת רצה לחלות את ישראל, הרי הוא הוציא אותם ממצרים, ואם בכל זאת הוא רוצה לחלות אותם, אז למה התפילה של משה שינתה את הגזרה? כדי ללמד. במילים, הניחה לי ויחר אפי בהם ואכלם, מלמד הקדוש ברוך הוא את משה יסוד חשוב. לעם ישראל יש תפקיד חשוב בעולם, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, והוא ארוך טווח. כדי שעם ישראל ישרוד ויגיע אל התכלית שלו ולא ייעלם בדרך, הוא נדרש לנהוג הפוך מעמים אחרים. בעוד עמים אחרים מקריבים את הערכים בשביל הנוחות, עם ישראל נדרש להקריב את הנוחות למען הערכים. אם עם ישראל יוותר על ההווה בשביל העתיד, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, הוא ישרוד. ואם הוא ינהג כמו אומות העולם, יקרה לו מה שקרה לכל העמים שנהגו כך. הם פשוט נעלמו. במילים, אני חלי ואכלם, הקדוש ברוך הוא מלמד את משה, שאם בני ישראל יעבדו לעגל בשביל איכות החיים של ההווה, ויקריבו את הערכים שלהם, לא הוא יחלה אותם, הם יחלו את עצמם. ובסליחתו של הקדוש ברוך הוא על חטא העגל, הוא מבשר למשה שזה לעולם לא יקרה, שהוא לעולם לא ייתן לעם ישראל להקריב את הערכים עבור ההנאות של ההווה, שחטא העגל לא יחזור על עצמו. שגם אם בדור מן הדורות יקרה שחלק מעם ישראל יעדיף את ההווה על העתיד ואת איכות החיים על הילדים, תמיד יישארו יהודים שימשיכו להעדיף את העתיד על ההווה, ושגם אם יבטיחו להם פחות פקקים ופחות לעמוד בתור, וגם אם יעצימו את נשותיהם, הם לא יתפתו. הוא מבטיח לו שתמיד יישארו יהודים שגם אם יגזרו עליהם גזרות כלכליות, הם ימשיכו להעדיף את העתיד על ההווה. למה? כי הם לא עובדים לעגל, כי הם לא מאלה שחושבים שהכל כסף ורווחה כלכלית או איכות חיים. שעם ישראל ישרוד לא בגלל אלה שעבדו לעגל, אלא דווקא בגלל אלה שלא. ועוד נקודה לסיום. בכתבה שהתפרסמה חודש אחרי נאומו של חבר הכנסת, מתברר שאחד מכל 7 בתי כנסת קונסרבטיביים בארצות הברית מחפש רב לשנה הבאה בגלל גל פרישות של רבנים שתוקף את הקהילות הקונסרבטיביות בארצות הברית. כשאחד הרבנים הפורשים נשאל על כך, הוא השיב שישנה אווירה שחונקת כל זיק של חדשנות, של להט ושל יוזמה, ושליבו ממש נחמץ בכל פעם שקומץ מתפללים בלבד מגיע לבית הכנסת בשבתות ובחגים, ושלכן הוא החליט לעזוב את בית הכנסת, לעשות לביתו ולפתוח חברה לייעוץ. לכן אני מתפלא על חבר הכנסת טל, הוא הרי מכיר את היהדות הקונסרבטיבית טוב מאוד, והוא היה הראשון שצריך לדעת שלתנועה שמקדשת את ההווה על פני העתיד, אין עתיד. למה? כי אם ההווה חשוב, למה להיות רב בית כנסת אם אפשר לפתוח חברת ייעוץ? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.